מסתובב, אה? מה אני אגיד לך? בוא נראה. למה אין לי קלישאות לזרוק בכל מקרה? אם זה כואב, אז זה כואב, אני פה לא לשפוך את הלב. קשה לראות אותך דואך וגם... שמע, אולי מוקדם להתלכלך, הרי אולי עוד תחזרו, אולי תהיה עוד חתונה. בעצם פאקט בצורה. יאללה, שידעו שזה כואב. גם לפרש שעברו בהתאם. גבר, עם מה הוא מתמודד? רגשות אשם, רחמים, לב בודד. אני מבין שקצת קשה להתעודד, אבל בדקתי את הסטטיסטיקה ושמע. וגם זה יעבור. כמו הקיליון. כמו טכנו, כמו הקרוקס, גם זה יעבור, כמו הפיליפ, כמו ליאור מילר, סמנטה פוקס, כמו הדיסקים, כמו הווקמן, תראה בקרוב. יו, יו, זמן מרפא את הכל, וירפא את הכל, לראות הרבה, וגם זה יעבור. טן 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 טן, והימים עוברים לאט, פתאום הכי קשה זה בשבת, פתאום עצות ועוד במסה, כולם נהיו פרופסורים של מסה, הבית בכוס המלאה, מזרקתי בה קצת ויסקי, זה יתפוס לעוד שעה, אין לי עצות כי מי אני, אתה חכם, אתה מבין שזה זמני, כן, נכון, תישאר קצת מצולק, החיים הם לא סרנגה, לא הכל חלק. גם זה יעבור, כמו הקרוקס, גם זה יעבור, כמו הפיליקס, כמו ליאור מילר, סמנטה פוקס, גם זה יעבור, כמו הדיסקים, כמו הווקמן, תראה בקרוב. יו, יו, זמן מרפא את הכל, מרפא את הכל, ויבוא את הכל, וגם זה יעבור. חזרנו אליכם, לא הלכנו למעשה, אז נשארנו איתכם. אז קודם כל תודה לרויטל, באמת, תודה. תודה, תודה, תודה. אני אומר תודה כי אני רוצה שתחזור לבישולים. תודה. איזה שוביניסט זה נשמע לי, לא. זה לא היה נשמע. אל תשפטו אותי מהר. תודה לכולכם שהייתם איתנו. אני רק רוצה לסיים, אני רוצה שתדעו שבגלל שהרדיו נבנה, יהיה לנו גם... בקרוב תוכלו להתקשר, כי זאת מטרת התוכנית. כן. ואני רוצה... להתקשר, לעלות עם בעיות, עם... עם דברים שמטרידים אתכם, אם אתם... רוצים ייעוץ כלשהו. אני פה, באמת. ושום דבר שאני אגיד לא יבוא ממקום שיפוטי, ואתם יכולים לעשות את זה אנונימי, ואפילו לשנות את הכל. אז תנו לי לסיים את ה... לשנות את הכל ככה? לשנות את הכל? אין לי בעיה עם זה. אני רוצה לסיים עם משהו שתיקחו את זה איתכם. אני רוצה לדבר על אומץ. אומץ
זה להתקדם קדימה דרך הפחד. הכבוד וההרצה של מנהיגים טובים ניתנו להם בגלל הדרך שהם עשו, איך שהם התנהגו בזמנים קשים במיוחד. המשותף לכל המנהיגים הטובים והנערצים הוא שהם הובילו את האנשים בדרך הקשה למרות הפחד, למרות הקושי. בלי אומץ אין מצב שזה היה קורה. אומץ זה לא אומר שאין פחד, תבינו. זה לא אומר בכלל. להפך, אם אין לך פחד, חביבי, אתה צריך ללכת לפסיכיאטר. כולנו יש פחד, לי, לכם, לכולם. לכולנו יש את הדרקון שאנחנו לא רוצים להתעמת עם. לי יש וגם לך. זה לא העניין. העניין הוא, האם אני מוכן להתעמת עם הדרקון ולהתקדם קדימה? האם אני מוכן לעשות את הדבר הקשה ביותר? כל הצלחה של חברה, אדם, עוברת דרך הדרך הזו. בצד השני של הקושי נמצא החלום שלך. אין דבר כזה קלות. להגיע לחלום שלנו, אנחנו קודם נעבור דרך הקושי, וזה מצריך אומץ. אתה תזכה להגשמת החלום, ואלו שכבר הגשימו את חלומם, עברו את דרך החתחתים הזו, הקושי, הפחד, והגרוע ביותר, הספקות, שזה שלוחה של הפחד, אגב. אז אני רוצה, לפני שאני אגיד תודה ואני אסיים, אני רוצה שתדעו, אתם יכולים, אם יש לכם בינתיים, עד שאין לנו קווי טלפון, אתם יכולים ליצור איתי קשר במסנג'ר, ועם משהו שאתם רוצים אולי להתייעץ או לשאול שאלה, אני מבטיח שזה יישאר אנונימי, רק אני אראה את זה, אני לא משתף את זה עם אף אחד, אני מקווה שתסמכו עליי ותעשו את זה, תרגישו חופשי, זה אורי, O-R-I, סקל, אתם יכולים... S-A-K-A-L. בדיוק. תמצאו אותי בפייסבוק, אם תעברו את התמונות, תראו בחור חתיך, זה אני. אז אני רוצה קודם כל להודות לשחר שם. שחר, הטכנאית. שחר, היא שקטה שקטה, אבל היא... יש בהמון. זה כמו הבאס במוזיקה, הוא חושבים שהוא שקט, אבל הוא זה שעושה את הקצב, ובלי באס אין מוזיקה. תודה רבה, ותודה לדנה. אז תודה לשחר, לדנה. לאבי היבגי, ותודה לכל האנשים שעומלים פה קשה יום יום. ועובדים קשה פה היום. תודה לשני. תודה. כיף ממש. תודה לרויטל. תודה. תודה לכם, שתהיה לכם שבת מבורכת. שבת מבורכת לכולם. ושיר אחרון, אני רוצה להקדיש את זה לאישה שיושבת לצידי. מימינך, אבל לא אני. תגידי לי אני לא רוצה לישון לבד, שון לבד תיקח אותי לצד לצד, צד לצד לא צריך עוד מילים מדברים פה עכשיו עם העיניים בוא חבק אותי קצת ותחזיק חזק בשתי ידיים יש לנו זמן, קחי אותי ואת תגידי לאן גם אם זה לא שווה בוא נראה מה יהיה כל היום, כל היום, כל היום, זה לא שבא
תגידי לי, אני כבר לא רוצה לשאול לבד, שאול לבד, תיקח אותי מצד לצד, צד לצד, בוא אליי. צמד מקסים, יאללה, פשוט מקסימים. שיר מעולה. שיר מעולה. איזה כיף, אתה מביא שירים שאני ממש מופתעת. תודה, תודה. שבת שלום לכולם. שבת שלום. תודה שהייתם איתנו. באמת, תודה. We love you guys. We do. שבת שלום. שויבס. שויבס שוילם.